חניון ממילה, אזור צהוב. Parking level -5, yellow area. סדרת חנויות, הנך חונה בחניון ממילה, אזור צהוב. Mamilla Avenue, yellow level. קומה 1, קניון סגור, שדרות ממילה. ממילה מול. מינוס 5, חניון ממילה, אזור צהוב. Parking level -5, yellow area. מינוס 4, חניון ממילה, אזור צהוב. Parking level -4, yellow area. סדרת חנויות, הנך חונה בחניון ממילה, אזור צהוב. Mamilla Avenue, yellow level. קומה 1, קניון סגור, שדרות ממילה. ממילה מול. סדרת חנויות, הנך חונה בחניון ממילה, אזור צהוב. Mamilla Avenue, yellow level.